ויש מי שאומר שאם הוא טרוד יכול להקדים פלג המנחה ולמעלה, ובלבד שייתן בשמן עד שתכלה רגל מן השוק. טוב, אז הגדרנו את הזמנים. התחלה לפי הגמרא, לפי ההסבר של הגמרא, צאת הכוכבים. סוף לפי הגמרא, לא יודעים. עד שרגל מן השוק, אבל אין זמן. אומרים מה אומר מרן שולחן ערוך, האחרונים מסבירים כמה זמן זה? חצי שעה. לכתחילה. בדיעבד, עד עלות השחר. בסדר? הרבה זמן. אדם עבר את עלות השחר ולא הדליק. ידליק בלי ברכה. כן. נוהגים אפילו להדליק ביום. אלה שעושים להדליק לפני, נגיד יש לך משהו מהעבודה. זהו. אז פה נכנס מה שאמרנו ביש מי שאומר במרן, סימן תרע"ב סעיף א'. כשמרן כתב שאם הוא טרוד יכול להקדים מפלג המנחה, זה ככה ההלכה. ואיפה אנחנו משתמשים בזה? בערב שבת של חנוכה. אנחנו צריכים להדליק את נרות חנוכה סמוך להדלקת נרות שבת. וזה הרבה זמן לפני. עד שיצאת הכוכבים, ייקח מלא זמן. איך אפשר להדליק בזמן הזה חנוכיה? גם בית כנסת מדליקים לפני הזמן. איך מותר? עוד מברכים? כי מרן כתב שמי יש איזה דחוק, מה עושים? מדליקים לפני הזמן. אז זה לא רק בערב שבת, בסדר? זה גם מישהו טרוד ביותר. ואין לו אפשרות להדליק בצאת הכוכבים, ויכול להיות שאם הוא לא ידליק עכשיו לפני הזמן, הוא לא יספיק, יכול להדליק גם לפני הזמן. לא, אבל נגיד עכשיו אתה בעבודה, עושים הדלקת חנוכיה, עושים טקס כזה. אני עכשיו לא רוצה לברך, שלא יהיה לי חשש ברכה לבטלה, כי אני יודע שאני מדליק גם בבית, בערב. אתה יכול לברך ולהדליק 20 פעם. גם בצהריים שזה לא בטוח שלך. זהו, כל עוד אתה מוציא אנשים ידי חובה, אין שום חשש לברכה לבטלה. העניין הוא, בעבודה אין חיוב להדליק. בסדר? אז שם צריך להקפיד על הזמנים. אז אם יבקשו ממני להדליק, נגיד בשתם אני לא אומר להם לא. יכול להגיד, ברוך אתה עמוני, לא כן, לא. בדיוק מה, אני תשלים לך אבל ביום שישי אמור אמיר לדלק חצי שעה אחרי... בדיוק, אז עושים הרבה שמן. אז גם במקרה הזה צריך... גם במקרה הזה, אם אדם הוא טרוד והוא לא יוכל להדליק בזמן, הוא ישים הרבה שמן כדי שזה ידלוק חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. בסדר? אנחנו משתמשים בדעה הזאת במרן, ויש מי שאומר, כשבן אדם אין לו אפשרות אחרת. אז אמרנו, חצי שעה זה הזמן. ועד, זה לכתחילה. ועד עלות השחר. עכשיו, העניינים קצת יותר מורכבים. מה קורה עם אדם שהוא קצת מאחר, יש לו משמרות בעבודה, הוא מגיע לבית רק באיזה 9-10 בלילה. כן, יש אישה, יש ילדים. אם האישה לא השיקה והוציא אותה ידי חובה, שהוא ידליק. לא, היא יכולה להדליק האישה, והוא מה עושה? זה אותו. היא אומרת, לא רוצה, אני מדליקה רק עם בעלי. חכה לו, 9 בלילה. אבל זה לא הזמן. אבל רגע אמרנו עד עלות השחר, יש להם... אבל זה לא לכתחילה. היא תברך, ואז שהם יגיעו, מה יהיה? תיזהר. פה זה עניין. טוב, אז פה נכנס שלום בית, אם היא כל כך רוצה לחכות לו, או אם הוא רוצה לחכות לה, אין בעיה שיחכו, כך שידליקו בשמחה, בשירים וריקודים. בסדר? מה שאמרנו שהזמן זה תוך החצי שעה הזאת, זה לכתחילה. אבל אם אין משהו אחר, מישהו בעבודה או משהו כזה, שם גם אחרי. עכשיו, למה זה בעיה להגיד שגם יברכו? יש הרבה פוסקים, גם הבן איש חי, בסדר? בפרשת וישב עוד זין כותב, אם לא הדליק בצאת הכוכבים, מדליק ויברך כל זמן שבני הבית נעורים. אתה עכשיו אמרו לך עד שתכלה רגל מן השוק. למה? למה אמרו את ההגדרה הזאת? לא אמרו זמן, תכף נראה למה. למה אמרו את ההגדרה הזאת? כדי שאנשים יראו את החנוכיה, תפרסם את הנס. עכשיו הגעת ל10 בלילה, אנשים כבר לא מסתובבים בחוץ. אצלך כולם ישנים. אתה רוצה להדליק חנוכיה עם ברכה? למי אתה מדליק? ניסית, אף אחד לא רוצה לקום, זה רק אתה לבד. אפשר לברך? אומר הבן איש חי, אי אפשר. למי אתה מדליק? לעצמך? למי אתה מפרסם את הנס? אז קודם כל אנחנו לומדים 2 דברים מפה.
אחד, מדברי הבן איש חי מובן, שאם בני הבית לא ישנים, מדליקים ברכה אפילו בשעת לילה מאוחרת. דין אחד הרווחנו מהבן איש חי, שאפשר לברך גם אחרי חצי שעה מצאת הכוכבים. כל הלילה אפשר לברך. דין שני, אומר מרן רבנו עובדיה יוסף זצ"ל, חולק על הבן איש חי. הוא אומר גם אם הוא לבד, הוא לא שונה מדין רווק או אלמן, לא עלינו, שהוא מדליק עם ברכה בבית. אז כיוון שרק הוא לבד בבית הזה, הוא לא יברך. וככה עובר לו כל החנוכה. אבל יש גם הרבה אנשים שאין להם את האפשרות כן? לעשות את הנס, הם גרים כמות גבוהות וכדומה. אז כל החנוכה הוא מעביר ככה? שלא מפרסמים, והדליקו בשביל עצמם. לא, להדליק כן, השאלה אם יברך או לא. אז לפי הבן איש חי לא יברך, אבל לפי מרן רבנו עובדיה יוסף זצ"ל יברך. למה? מה הסיבה? והסיבה היא לא פשוטה, אני אסביר. כיוון שיש מנהג לברך, גם כשאתה לבד, גם כשאינך לפרסם את הנס, אתה מפרסם לעצמך, דברך. אתם מבינים על מה אנחנו נשענים פה? על מנהג. יש לנו כלל בהלכות ברכות. במקום מנהג לא אומרים סבל. מה זה סבל? סבל. ספק ברכות להקל. יש לך מנהג? לא אומרים. הבאתי כמה פעמים פה את הדוגמה, הייתי פעם אחת באיזה בית כנסת, שהם תמיד מברכים, הטוב והמטיב, לא בסעודה. הם עושים קידוש ביום שבת בבוקר אחרי התפילה, ומביאים, ברוך השם, יש שם שולחן, תענוג, דברי תורה גם, כמה רבנים עם דברי תורה. ועם שתי סוגי עינות, לברך הגפן והטוב והמטיב. באתי לשם, אמרתי להם שהוא אי אפשר. מרן רבנו עובדיה יוסף זצ"ל פוסק, ביביע עומר חלק ט', סימן ק"ח אות פ"ט. מתי מברכים על הטוב והמטיב? שיש סעודה. יש עוד תנאי, כן, אבל תנאי בסיסי של סעודה. הוא מדייק את זה מרש"י במסכת ברכות, שינוי יין בסעודה. הרב שם היה נוכח, אז אמר לי לא, אנחנו מברכים. אמרתי לו, תשמע, אבל יש פה ציבור מעורבב. יש פה גם אנשים ששומעים לנו, לשיעורים, הולכים לפי הרב עובדיה יוסף. אתה לא יכול להגיד לכולם פה לברך, לנו זה חשש לברכה לבטלה פה. זהו. מהו? אני ישר אמרתי לו, אתה יכול לברך, אנחנו לא. למה? איך יכול להיות דבר כזה? הוא טוניסאי. בסדר? לטוניסאים יש מנהג לברך הטוב והמטיב גם לא בסעודה. אף על פי שהרב כותב לא לעשות את זה, אבל יש מנהג. מה אמרנו במקום מנהג? לא אומרים סבל. אז הוא יכול, אבל אנחנו לא יכולים, איננו מנהג כזה. אותו דבר פה. יש מנהג ברור שפשט בכל ישראל שמה? לברך כל הלילה על נרות החנוכה. לכן אף על פי שהבן איש חי פסק שרק אם אנשים מרים לך בבית אתה יכול לברך, ההלכה לא ככה. אבל כן הוא כותב הרב עובדיה יוסף זצ"ל שמה? נסה להעיר אותם. אם אתה יכול להעיר ככה לחשוש דעת הבן איש חי מאוד, למה לא? ניסית, לא הצלחת, או שמראש אמרו לך, תשמע, אבא, אל תעיר אותנו, תבוא מאוחר, תדליק עם ברכה גם ככה, פרסום וניסה לעצמך, אין שום בעיה. אם אין אף אחד בבית, אני יכול לברך לברך. ודאי, כן. אתה לא קיבל את האשמה. לא כל כך. אבל כמו עוד הרבה דברים, אבל מה נעשה? ברוך השם. אני אומר, אני חייב להגיד, מי שמקבל, לא מקבל, זה כבר בעיה שלו. גם מי שנפגע, אני משתדל לעשות את זה בצורה הכי יפה ונעימה, יותר מזה אני לא יכול לעשות. יש לנו כלל, כתב את זה גם, היום קראתי את זה, הרב כתב את זה בהלכה. קירוב, לקרב רחוקים, לעולם לא בא על חשבון כיפוף ההלכה. אנחנו נקרב כמה שיותר, כמה שאפשר, אבל לעולם ההלכה לא תתכופף בשביל לקרב אנשים, אין דבר כזה. בסדר? אנחנו אוהבים את כולם, מחבקים את כולם, על מין אדם נראה אותו מדבר בבית כנסת, או מדבר בטלפון בבית כנסת, אנחנו לא נתעלם, נגיד לו אסור. אם לא יקשיב כמה פעמים, נגיד לו תמצא בית כנסת אחר. מה לעשות? צריך לשמור על קדושת המקום. אז הכל יהיה בצורה נעימה, יפה, אבל אנחנו לא יכולים טוב. הוא יכול לדבר בבית כנסת. למה? כי אתה רוצה לקרב אותו? לא, זה לא הולך ככה. בסדר? שולחן ערוך, סימן קנ"א. אז עוד דבר שאסור לעשות לפני הדלקת נרות חנוכה, זה לאכול סעודה. הנה, לדוגמה, בן אדם שיש לו שיעור נגיד אחרי ערבית,
הוא מדליק את הנרות חנוכה הרבה אחרי. ופתאום יש איזו אזכרה או משהו, לא יודע מה. רוצה לאכול עכשיו סעודה, לא יכול. בסדר? סעודה לא אוכלים לפני. אפילו ללמוד תורה, להתחיל ללמוד תורה, אסור בזמן של הדלקת נרות חנוכה. תבינו מה זה. אלא אם כן זה שומר. לא, כלום. שיזכירו, שצריך להדליק. עכשיו זה זמן הדלקת נר חנוכה, אפילו לא זמן ללמוד תורה. בסדר? פעם אמר לי הרב שהרבה אנשים הם, ברוך השם יש הרבה שהם חסים על זמנם ורוצים כל הזמן ללמוד תורה, וזה מצוין, ברוך השם, הלוואי שכולם יהיו ככה. אבל איפה אנחנו מודדים אותם? אם אתה רואה שאת הזמן שאתה רואה שהוא חס עליו זה זמן של חזרת השץ או זמן של הדלקת נר חנוכה, עכשיו אתה אומר לחסוך זמן, רגע, מה עם כל הזמן שאתה מבזבז אותו לחינם בשאר היום? זמן של חזרת השעת זה לא זמן ללמוד תורה. זמן הדלקת נרות חנוכה זה לא זמן ללמוד תורה. תדליק תלמד, אין בעיה. אבל לא בזמן של ההדלקה, למה? כי אתה תתחיל ללמוד, יש חשש שתשכח. אז לכן קודם כל להדליק. עכשיו, זה נאמר רק בסעודה, בסדר? אבל אדם יכול נגיד לאכול פירות, עוגה, אם עכשיו ממש בא לו סופגניה, הוא לא יכול להתאפק עד להדלקה, חייב עכשיו. כן, כן. אז הוא יכול לאכול, אין בעיה לאכול לפני כן. רק מה? קפה של הבוקר בתפילה, אם זה כל כך קשה לו אז שבוא. לא, קפה אפשר לשתות חופשי לפני התפילה. לא, יש כאלה שמעתי לך לא, בתוך הבית כנסת אסור. לפני התפילה, מחוץ לבית כנסת, לשתות חופשי, אין שום בעיה. בתפילה. עכשיו דיברתי על זה. בזמן של ההדלקה. לא. לכולם אסור לשתות בבית כנסת בתפילה? חוץ מאדם שהוא חלש, זקן, חולה. ורב. ולתלמיד חכם. הוא מותר. לא, זמן כתב, סימן קנ"א. בתי כנסת ומדרשות, אין משחקים בהם, אין אוכלים בהם, אין שותים בהם, אין מטיילים בהם, לא עושים אותם כפנדריה, לא עושים בהם קלות ראש. לא, אין שותים. ראינו אנשים שאפילו שותים אלכוהול בבית כנסת. אז איפה עושים? ואתה אומר לו, מרן, אין שותים. לא, הוא לא דיבר על אלכוהול. אז מה זה שחוק וקלות ראש? זה לא מביא? יש אנשים, אנחנו שמענו וגם ראינו, בסדר, לא משנה עכשיו איזה מקומות וזה, שאפילו לא יכולים להתפלל. היה אפילו מקרה שאני הזדעזעתי ממנו, זה היה באיזושהי שמחת תורה פה בבית כנסת, יצאו החוצה, התחילו לקפוץ על גגות של מכוניות, הרסו מכוניות. ואתה רואה... הסטלה. אז ודאי שהאלכוהול מביא לקלות ראש, ואתה רואה את התיבה כמו בר. וויסקי, לא יודע, מה שאתה רוצה. אז באמת מה שאתה אומר, יוסף בן רחל, אתה אומר יפה מאוד, באמת לתלמיד חכם מותר. אז היה לי ויכוח פה עם מישהו פעם אחת בבוקר, אמרתי לו שלא מכניסים לפה שתייה בתפילה. אומר לי מה, אבל הייתי מגיש לרב יצחק יוסף שנים. הוא אומר שאני מתפלל איתו. או שהוא אומר שמי שם מגיש לו, משהו כזה. תלמיד חכם מותר. אז אמרתי לו, כן, מה אתה מבירה עם הרב יצחק יוסף? הוא מותר לו, אבל לך אסור, תהיה כמוהו, גם לך יהיה מותר, בעזרת השם. בסדר? לתלמידי חכמים, באמצע שיעור מותר לכולם, למה? כדי לשמור על ערנות. בסדר? אתה מתחיל את השיעור, 5-6 דקות, כבר העיניים, בסדר, יש מזגן, הכיסאות נוחים, הרב משעמם, אז זה נראה. בשיח הזה לא עושים קידוש בתוך הבית. אפשר, אם אין מקום אחר אפשר. כן, אין, זה כן. אני אומר בשעת תפילה. בשעת תפילה לא מכניסים שום שתייה, שום אוכל, שום דבר. אבל לשתות... זה לא אפילו לא צריך להגיד את זה. זה הלכה. מעבר לזה... מעבר לזה שזה מלכלך את הבית כנסת. כמה פעמים נשפך קפה לאנשים על הכיסאות, על הרצפה, בסדר? הרב יצחק יוסף אמר גם בשיעור שלו, הראשון לציון, במוצאי שבת, שאם אדם רוצה גם להוסיף מעט חלב לכוס תה או לקפה שלו, גם כן מותר לפני שחרית. וזה לא יחשב כאילו הוא אוכל לפני תפילה. בסדר? אז אין שום בעיה לשתות משהו. כמו חב"דניק. מה?
גם לאכול? אתה צריך לשנות את ההנהגה הזאת. לא לאכול, לשתות. לא יכול לשתות. לא. לא, ספרדי. שבת בבית הוא הולך לפי חב"ד. לא, אני עושים מוקדם בבוקר. לפני עלות השחר? אם זה לפני זמן תפילה מותר. לפני זמן תפילה מותר לאכול, כן. כן, אני יודע. מי שקם לפני. אבל צריך לזכור, בסדר, עזבו עכשיו, לא יודע, כל מיני חסידויות, מי אומר מה. זה גמרא ארוכה. מי שיכול להתווכח עם גמרא, מסכת ברכות דבר. אותי השלחת אחרי גוייך. אל תקרא גוייך אלא גאיך. זה אחרי שאכל, עכשיו בא להתפלל על דמיו. כבר אכלת, הנה, הראית שיש לך פרנסה, אתה לא צריך אותי, אומר השם. זה גאוותן מי שאוכל לפני תפילה. ככה אומרת הגמרא. כאילו הוא בא להתפלל על המזונות, אבל הוא כבר אכל מזונות. אז מה אתה בא להתפלל עליי, אומר השם? אז לכן זה דבר שצריך להקפיד עליו, בסדר? אבל מי שרוצה, כמו שאמרנו, לשתות לפני תפילת שחרית, אין שום בעיה. רק לפני זמן הדלקת נרות חנוכה, להקפיד לא לאכול סעודה. משקאות קלים, עוגיות, עוגה עד קבצה, בסדר? גם כן לפני נרות חנוכה. אחרי הדלקת נרות חנוכה, עכשיו תאכל מה שאתה רוצה. לנשים מאיזה זמן שהם בבית? לאישה, יפה, שאלת שאלה ממש יפה, זה בדיוק ההלכה שאני עכשיו קורא אותה. יצחק. אתה רואה מה אסור? איסור אכילה קודם ההדלקה, הוא גם לאישה אלמנה או גרושה המדליקה לבדה. אין הבדל בין איש לאישה, אבל אישה שבעלה מדליק עבור כל בני הבית, יכולה להקל לאכול סעודת קבע קודם הדלקת הנרות. זה לא מדובר על אישה אלמנה או רווקה, אלא שיש לה בעל והוא כן מדליק להוציא את כולם. ובפרט, עכשיו נגיד הוא בשיעור או יש לו משמרת בעבודה, הוא יבוא רק באיזה 10. מה נגיד לה? את לא אוכלת עד 10? בסדר? אז לכן לא מענים את המשפחה חס ושלום. מתי היא צריכה פיקוח נפש. לפני זמן? לא, אף זה אוכלת. עד שיבוא, עד שהם מדליקים. אבל היא יכולה להדליק במקום, לא... מה הם סגרו ביניהם, כמו שאמרנו מקודם? אם מחכים אחד לשני או לא? כן. על חיילי צבא, זוכרים שדיברנו על זה באחד השיעורים? איך הם מדליקים? אמרתם שלא הסכימו להביא לעזה, הביאו בסוף. הרכיבו. ואחת ברזלים. אז עכשיו רגע, שימו לב למורכבות של העניין. שימו לב למורכבות של העניין לפי ההלכה. גם אסור, לא? מותר, אבל צריך להקפיד על משהו מסוים. אם הם לא יכולים להדליק את החנוכיה הזאת עד זמן צאת הכוכבים, יש חשש מנסיבה ביטחונית, או לא יודע מה, אסור שירו את הנרות בלילה, אחרי זה המחבלים האלה, יימח שמם, יוכלו לראות איפה הם נמצאים. אז הם רוצים, אין. לא, יש להם מלא מנהרות שהם פתאום יוצאים מהם. זה העכברים, שכחת? אז בקיצור, אם יש חשש כזה ואומרים להם, זה הכל תלוי לפי הפקודות שם, ואומרים להם לכבות את הנר כשיורד אחת החשיכה, אז אי אפשר להדליק. למה? כי חייב שיהיה חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. אם מסכימים להם שזה ידלק חצי שעה אחרי צאת הכוכבים, אז הם יכולים להדליק. הרב יצא להכניס עכשיו את כל המכשימון האלה, אתה מדליק להם חנוכיה. זה אתה אומר בשם הרב. אני יודע. אתה לא שואל, אתה אומר בשם הרב, אני יודע. הרב יצחק יוסף כותב שאפשר. אתמול פתחו בית כנסת בח'אן יונס. אני יודע, כן, ראיתי. אבל אולי זה בעיקר הספר. איך? למה? כבתיים זקוק לה. אתה התחלת במצווה, זה נחשב שעת הדחק לפי מרן, סימן תר"ש ב' שאמרנו, הוא מדליק לפני הזמן כי אין לו אפשרות אחרת, הוא חייל בעזה, הוא עשה את המצווה. בסדר? טוב. אני יודע, אני עכשיו מדבר על דין. האם מותר לחיילים להדליק או לא? עכשיו נכנסים לעוד פן. הלכתי, השקפתי, אם זה להתריס או לא יודע מה, זה עוד עניין. אבל המפקדים לא יודעים שיש סכנה, אם הם מסכימים. המפקדים הכי יודעים יש סכנה או לא? או שאני לא יודע, לפי ה... הם כבר לא יודעים כלום. אז זה נתון לשיקול החיילים, ומה שאומרים להם שם. טוב, דבר נוסף. יש עניין להדליק חנוכיה גם
פרסומי דניסה גם לגויים כאילו? לא. לא רק בשביל החיילים. הגויים רצו לחלות אותנו, איזה פרסום? זאת אומרת שכולם עושים את זה בשביל שאלה יראו, אין בזה עניין. אסור להשתמש לאור נרות חנוכה. מכירים את ההלכה הזאת, נכון? אנחנו ממש בקצרה כי נגמר לנו הזמן. זה גמרא שבת כ"ב, אנחנו ברוך השם לומדים אחרי הערבית את כל הנושאים של חנוכה במסכת שבת, מי שרוצה להצטרף אלינו. אז שם כתוב אסור להרצות מעות כנגד נר חנוכה, ואז אומרים משום קדושה, משום ביזוי מצווה, זה מחלוקת בגמרא, מדמים את זה לשחיטה, כתוב ושחט וכיסה. מפה למדנו איך מכסים את הדם של החיה או של העוף ששחטת. למה סמיכו ושחט וכיסה? ללמדך שעם מה ששחטת, עם זה תכסה. שחטת עם היד, תכסה עם היד ולא עם הרגל, כי זה ביזוי מצווה. אותו דבר ככה גם בחנוכיה, אסור לנו לבזות את המצווה של החנוכיה, לכן מה אסור לעשות? להרצות מעות כנגדה. בסדר? אפילו ללמוד תורה. לאור הנרות, אסור. זה נקרא שאתה משתמש בה. יודעים על פי הרמז, האור כך הביא סיבה מאוד מאוד יפה, טעם. למה אסור להשתמש בנרות החנוכה? הוא כותב, אתה מדליק ל"ו נרות. אני מדבר בלי השמש, כן? 36 נרות במהלך כל החנוכה. אז 36 מה זה? זה הזמן שהאיר אור הגנוז בבריאת העולם. עכשיו האור הגנוז איפה נמצא? הרי הקדוש ברוך הוא גנז אותו לצדיקים. אז איפה הוא נמצא האור הגנוז הזה? רגע, אבל מה 36 אורות? 36 שעות שהאור הגנוז הזה היה בעולם. האור הגנוז הזה נמצא בתורה. ומי שלומד תורה זוכה לאור הגנוז הזה. וכתוב בפרקי אבות ובדהשתמש בתגה חלף. מי שמשתמש בתורה חולף מן העולם, אסור. אז כיוון שהנרות הוקשו לתורה ואסור להשתמש בתורה, אז גם אסור להשתמש בחנוכיה. אבל חצי שעה אי אפשר להשתמש בזה בשמש? לא, זה בדיעבד, אם קרה, בטעות השתמשת, אז השמש הציל אותך. כן, אבל אחרי חצי שעה אם אני נגמר הזמן המצווה, אתה יכול... אחרי חצי שעה תדליק מאיזה סיגריה. אין בעיה, שום דבר, בסדר? אז בגלל זה יש לנו את השמש, כדי שאם בטעות עשינו משהו לאור החנוכיה, אז עשינו לאור השמש, כי הוא גבוה יותר. בסדר? חז"ל הצילו אותנו בעצם עם השמש הזה. אז רק דבר נוסף חשוב, יש גם נרות שהרב כותב, אני לא מכיר את זה, אבל אם הוא כותב ודאי שיש את זה, נרות שמפיצים ריח. לא, של חנוכיה. זה שיש, אנחנו יודעים שיש נרות כאלה. יש כאלה שמדליקים נרות חנוכיה עם נרות שמפיצים ריח, או שמן שעושה ריח. האם מותר להדליק איתם או לא? זה נחשב נהנה, לא נהנה, מותר להשתמש לא, אם מפיצים ריח, אז אי אפשר לאכול אותה, אפשר לאכול אותה, כמו שזית, כן, אבל זה נקרא שאתה משתמש בחנוכיה, כי אמרנו אסור להשתמש. להפיץ ריח, אסור להשתמש באור שלה, לא... אז לכן יפה מאוד אתה אומר, מותר לשים את הנרות שעושות ריח, שמן שעושה ריח, אדרבה, יהיה ריח טוב, למה לא? שמן זית, להדליק בחנוכיה, כשמי שאתה יכול לאכול אותו, זה הכי מודר. כן, הכי מודר, אבל אתה יכול גם משהו אחר. כל השמנים מותרים. הכי מודר, שמן זית, אבל זה לא אומר שכל השאר פסולים. בסדר? טוב, אז רק נסיים בשאלה שפתחנו, או שאתם לא זוכרים. מה זה השקיע? סליחה, מה הייתה השאלה? למה? אתה עם כובע כל הזמן. משתדל, זה סופרים, אבל אתה... טוב, שאלה ראשונה, למה אין זמן? למה אין זמן לא כתוב זמן בגמרא, כתוב חצי שעה, מה אמרנו כתוב? לא, עד שתכלה רגל מן השוק. זה מה שכתוב. ושאלה נוספת שהייתה, גם אותה אתם לא זוכרים, נכון? לא הייתי. יוחאי לא היה, בסדר. אני מפר לך הפעם. למה אומרים כבתה אין זקוק לה? הרי כל מהות חנוכה אמרנו זה פרסום הנס. אדרבה, תחייב אותי, כבתה תדליק. כבתה עוד פעם, תדליק עוד פעם. תפרסם את הנס. זה מהות חנוכה, לא? לא. הדלקת שנייה, נכבה, לך הביתה. למה זה ככה? למה? כולם מכירים את הכלל הזה. אבל למה זה ככה? טוב. תשובה ראשונה, בזה אנחנו ממש לקראת הסוף. אומר רבי משה לב מססוב, יש פה לימוד לכל אדם
על החיוב ההשתדלות לעסוק בענייני פרנסתו. לא סתם אמרו לך עד שתכלה רגל מן השוק, יכולו להגיד לך הרבה הגדרות אחרות. למה דיברו דווקא על זה? מה עושים בשוק? מסחר. להגיד לך, אתה צריך להשתדל, לעבוד כמה שצריך וזהו, תעצור. עד שתכלה רגל מן השוק, תעצור את העבודה, לך תדליק נרות חנוכה. חזר לצור לרמוז לנו פה, לא לעשות יותר מדי השתדלות בפרנסה. מה שצריך, תעצור. זאת אומרת שהפרנסה לא תעכב את הדלקה. כן, ודאי. תעצור, לך תדליק נור חנוכה, זה יביא לך את הפרנסה. לכן אמרו את ההגדרה הזאת. עכשיו, למה כ"ט זקוק לה? אמרנו שהחנוכיה למה מוקשת? אנחנו מקישים את החנוכיה לתורה, נכון? האור הגנוז נמצא בתורה, אסור להשתמש בתורה, לכן גם החנוכיה. אומר הבני יששכר, נר חנוכה מרמז לאור התורה, ומעלת התורה עולה על כל חוכמות העולם. מה אנחנו רואים בסיום מסכת? כן, אחרי זה. ממי תתנשי? אנחנו עמלים והם עמלים. אנחנו רצים והם רצים, נכון? לאן אנחנו רצים? חיי העולם הבא, והם רצים? דיבר שחת. אנחנו עמלים והם עמלים. אנחנו עמלים למה? מקבלים שכר. והם עמלים? מה זה הדבר הזה? אומר הבני יששכר, כאשר עכשיו אדם, פשוט זה הדוגמה שעולה לי, בסדר? יורם, סלח. נגר, בנה עכשיו שולחן. השולחן לא יצא טוב, לא, פה הכל יצא טוב, בסדר? זה רק הדוגמה. בנה שולחן לא טוב. הוא עבד עליו חודש. בא הלקוח, אומר לו, מה זה? השולחן הזה לא טוב. הוא אומר, מה אכפת לי שלא טוב? חודש עבדתי עליו. תביא את הכסף. הוא אומר, אין כסף. אני רוצה שולחן טוב. הזמנתי שולחן, תעשה לי שולחן טוב, נשלם לך. לא, לא. הוא צודק הלקוח? בטח שצודק. בתורה זה לא ככה. למדת חודש שלם סוגיה בגמרא. לא הבנת כלום, אבל ניסית. חודש שלם, מה קורה? כאילו לא למדת כלום? יש לך שכר עצום, כן, על המאמץ. את הקדוש ברוך הוא לא מעניין תוצאות. כמה השקעת, כמה עמלת. כן, נכון. 800 פעם, זה 400 ו-400. אז אנחנו רואים שפה העמל הוא מה שחשוב, לא התוצאה, נכון? אז לכן החנוכיה כ"ט זקוק להראות לך שמה? אתה לא צריך להשתדל שידלוק חצי שעה, שיהיה לפי... הדלקת? התאמצת? מה שקרה כך לא מעניין. כי זה כמו התורה. התאמצת? תוצאה לא מעניינת. לכן הדין פה שונה בחנוכה. כ"ט אין זקוק לה. רבי חנינא מקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות צריך לפיכך הרבה לנו תורה מזאת שנאמר. אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה בידי.